לייבלנד יש לנו פה מערכת שיוצא את המים של הביוב. יש לנו פה את כל ביוב, הוא קולט כל המים של הבניין, בסך הכל 360 קוב. ובלילות הוא עובד, עובדים שני משאבות שמוצאים את המים לביוב העירוני. בעצם זה מה שאנחנו עושים פה, יש לנו גם מערכת דומה למים גשם, ובעצם מה שעשינו זה, עושים עכשיו, מתקנים את המושב של המשאבה שנשבר. אני מחר יורד לבור, מתחילים לסדר את התקלה, שמים תושבת חדשה עם הצינור, מפעילים את המשאבה לראות שהכל בסדר, וצובעים במקום הריתוך, שמים מוקפא תיקון מאיפה החיבור למעלה, ונפעילים את המשאבה נראה שהכל בסדר, ואני נותן לכם אוקיי שהכל עובד 100%, ומוסרים את זה למשרד החינוך. יש לנו ציוד מאוד טוב. החברים מקצוענים, ואני בטוח שאני אוהב אותם, והם שיעשו את העבודה הכי טובה.